שלום לכולם, ערב טוב וחודש טוב. אנחנו על חודש סיוון מזל תאומים. חודש חשוב מאוד, מכיוון שזה החודש שבפנינו, וכל החודשים חשובים. והשאלה עכשיו, מה מצפה לנו, כלומר, מה הידע שאנחנו צריכים שיהיה לנו כדי להוציא את המקסימום מהחודש הזה, חודש סיוון מזל תאומים. אז כך, קודם כל, אם אנחנו רוצים לגשת לזה מכיוון של חוכמת הקבלה, ואני אחזור על זה, מה שאני אומר בכל ההרצאות למיניהן, כשאני הכרתי את המונח של אסטרולוגיה, כמו שכל אחד, אם זה מעיתונים או מספרים, זה נראה כמו גיבוב של שטויות. אוקיי? ובצדק. ברוב המקרים זה ממש שטויות. מה, באמת, הדברים האלה משפיעים על אנשים. רק כשהתחלתי ללמוד קבלה, התחלתי להבין שזה לא שטויות אם אתה מבין איך להסתכל על זה. וכאשר אנחנו שואלים את השאלה, מה באמת הכוכבים משפיעים על האדם וכן הלאה, והזוהר אומר בפרשת יתרו, שכמו שפניו של אדם מצביעים על הפנימי, פנימיות שבתוכו, כלומר פנים זה מאותיות של פנים, ולכן אם אני רוצה לדעת מה האדם מרגיש בליבו, מה אני עושה? אני לא מסתכל לו על הלב, אני מסתכל על הפנים. ומהפנים אני לומד על מה קורה בפנים. נכון? זה אבל, האדם לא מרגיש בלחיים או באף או בשפתיים או בשרירי הלחיים. האדם מרגיש בלב, חושב במחשבה בראש. אבל זה מופיע ומתבטא בפנים. ולכן, אומר הזוהר כך, מאוד פשוט. כמו שפניו של אדם מעידים על מה שקורה בפנימיותו, כך השמיים מצביעים על מה שקורה ביקום. זאת אומרת, הכוכבים לא משפיעים עלינו, והם לא קובעים לנו שום דבר. אלא, היקום זה, כמו שהפיזיקאים אומרים, זה מרק של אנרגיות. וכל אחד מאיתנו הוא אחד איזה יטריה, אצל אחד זה אולי איזה ניוקי או איזה תפוח אדם בתוך המרק, אולי אחד איזה פטרוזיליה צפה וכן, כל אחד מאיתנו יש לו את הייחודיות שלו, ואם אתה רוצה לדעת איך המרק הזה משפיע, איזה אינטראקציה, תסתכל בשמיים, והשמיים מראים לך את המצב רוח של היקום. כך, בעולם ברא את השמיים, שהם בעצם משקפים את מה שקורה כאן. אז אני לא יכול להסתכל כאן ולראות את האנרגיות ואת התדרים, אבל אני יכול להסתכל על השמיים שהם בעצם מצביעים על מה שקורה כאן ועל הקליידוסקופ המדהים הזה שנקרא החיים. שדברים כל הזמן משתנים. יש אנרגיות כאלה ואנרגיות כאלה וכן הלאה, כל, ולכן אם בן אדם אומר לא, הכל אותו דבר, אין שינויים, בסדר, תמשיך עם זה שלך. אבל מי שמבין שבאמת יש מעגליות ומחזוריות וישנם תהליכים, ובעצם כל התהליכים האלה שסביבנו נועדו לגרום לנו להיות ערנים, להקשיב, לבדוק, לשמוע, להבין, ובעיקר אם אדם היה יכול, הוא היה קובר את עצמו בתוך איזה בטון או בכספת, ששום דבר לא יהיה, שהכל יהיה אותו דבר. ואנחנו יודעים שהאויב הכי גדול של האדם זה ההרגל. אז אם אתה רוצה שמישהו יזוז, אולי אפילו ירקוד, תזיז לו את הרצפה. כשאתה מזיז לו את הרצפה, הוא כל כך רוצה להישאר זקוף באותה צורה, אז הוא יתחיל לזוז. ואם תרקיד את הרצפה, הוא יתחיל לרקוד. ולכן העולם שלנו בנוי בצורה שהעולם רוקד, וכדי להישאר עומדים ולא ליפול, אנחנו מתחילים לרקוד גם כן. ומי שמבין את מחזוריות ואת התדר ואת ההרמוניה ואת המוזיקה, הוא מתחיל לענות מהריקוד. ומי שלא, אז הוא כל המתלונן, עכשיו לוחץ לי פה, עכשיו לוחץ לי פה, עכשיו למה הזיזו לי את זה, למה הזיזו לי את זה. במקום להתלונן, תתחיל לרקוד. שתרקוד, תתחיל לענות מזה. וזה בעצם כל העניין של להבין את המשמעות ואת המהות של האסטרולוגיה. עוד דבר ש האסטרולוגיה מלמדת אותנו, וזה אנחנו לומדים פרשת במדבר שקוראים אותה תמיד סביב ראש חודש סיוון. 12 שבטים שחונים איש באותות לבית אבותם.
והמילה אותות מופיעה פעם ראשונה בתורה בבראשית פרק א', ביום הרביעי, כאשר, מה קורה ביום הרביעי? בורא עולם בורא את השמש, הירח והכוכבים, והיו לאותות, למועדים ולשנים. אז מה? אז המילה אותות פה בהקשר של מזלות, וכאן 12 שבטים, שוב, היו לאותות, חונים באותות, איך אומרים באנגלית אותות? Signs. כאילו זה נשאר במגדל בבל של כל השפות, אתה רואה רמזים פה ושם, ושנטועים לך, שבעצם 12 השבטים חונים זה לפה וזה לשם, למה? למה לא אמר משה עם יציאת מצרים, מספיק עם השבטים, אינטגרציה. אינטגרציה. כולם אותו דבר, כולם שווים, אסור להיות שונה, מי ששונה הוא לא בסדר, אסור לך, אתה צריך להיות כמו כולם. כי אתה לא כמו כולם. אף אחד לא כמו כולם. כל אחד הוא מיוחד ושונה, וזה מצביע גם המפה האסטרולוגית הייחודית של כל אחד, שהיא מיוחדת ושונה, כי אתה מיוחד ושונה. כל אחד מאיתנו, לפי אברהם אבינו בספר היצירה, הוא הרכב מאוד ייחודי של השפעות, של מזלות וכן הלאה. מה זה מזלות? זה ייחודיות שזה בעצם מכל אחד מאיתנו יש קצת מזה וקצת מזה. קצת ויטמין כזה, ויטמין כזה, ויטמין כזה, וזה הסיפור. לכל אחד מאיתנו יש מזל תאומים איפשהו באופי שלו. אצל אחד זה יותר בולט, אצל אחד זה פחות. אחד זה בולט כי הוא נולד בחודש סיוון, ואחד מכיוון שיש לו אופק של תאומים, אצל אחד יש זה כמה פלנטות בתאומים, ואצל אחד כוכב, מרקורי, תקוע לו באיזה מקום מאוד חשוב. אבל מה זה אומר? אז כך, אנחנו נקרא מבני יששכר, שהבני יששכר רבי צבי אלימלך מדינוב, אחיין של רבי אלימלך מליז'נסק, היה אחד החכמים הגדולים שפשוט הוא לקח את כל מה שאפשר, מכל המקורות שקשורים בעניין של חודשים ומזלות ומועדים וכן הלאה, חיבר את הכל ביחד ועשה לי את זה פשוט נוח. שאני לא צריך לשבת מערימה של ספרים, הכל בספר אחד. לא, הוא עשה את זה לפני איזה 200 שנה, אבל עדיין זה עובד. אוקיי. אומר ככה, צירוף הוויה של חודש הזה הוא י' ו' ה' ה'. אוקיי, מה זה אומר? אז מי שלא מכיר את הנושא הזה, אומר הזוהר בתיקוני זוהר, ישנם 12 צירופים אפשריים של שם י' ק' ו' ק'. מכיוון שמי שלומד קבלה, בעיקר מי שלומד את עץ החיים של הארי הקדוש ותלמוד עשר ספירות, כל דבר ביקום בנוי מארבע יחידות אינפורמציה בסיסיות, שהן מתבטאות על ידי מי שיודע בחינה א', ב', ג' וד' של הבריאה, או ארבע אותיות של שם השם, י' וה' ו' וה'. אם אנחנו לוקחים את שם השם, שם המפורש, ארבע אותיות האלה, יש 12 אפשרויות בלבד לכתוב את השם הזה בצירופי אותיות שונים. כל צירוף זה הכוח של אחד מ-12 המזלות. כאשר, אם הצירוף, זהו מצטט מתיקוני זוהר, אם הצירוף הוא י' ו' ה' וה', מי שמבין טיפה איך, זה, איך שזה בנוי, י' וו' הן אותיות זכריות. לא בגלל שהן רזות, אוקיי? וה' שמנות כי הן נקביות. זה פשוט, מי שמכיר בחינה א' וג' זה התפשטויות, זה הערות. י' ו' זה אותיות זכריות, אבל גם זכרי הכוונה למשהו שבא מלמעלה זה אנרגיה. ואם יש לי מזל שהי' וה' בהתחלה וההים בסוף, זה אומר שמה שדומיננטי אצל בני המזל זה אנרגטיות. ומי שמכיר את בני מזל תאומים זה אנרגיה. תזזיתיות. הם תזזיתיים, אסור להושיב אותם במקום אחד כי אתה תשלם על זה. אוקיי? אין להם שום יכולת, הם חייבים, ואם הם יושבים פיזית, השכל, הראש רץ, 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 כל הזמן רץ. אני לא אומר שכל בני מזל תאומים הם כאלה, הרוב הגדול. לא כולם, לא כל מי שנודע מזל תאומים, הוא ממש מזל תאומים טיפוסי, יש גם עוד השפעות אחרות. אבל, כשאנחנו מדברים, גם במדע, מי שלומד כימיה לומד על גז אידיאלי, אין כזה גז.
אין כזה גז. אבל למה כולם לומדים גז אידיאלי? יא, אתה צריך ללמוד איזה בסיס, נוסחה בסיסית, שעליה אתה מוסיף את המשתנים. ככה זה עובד, ככה גם בחוכמת הקבלה והאסטרולוגיה. אז עכשיו, כבר אנחנו הבנו מזה דבר אחד, זה מזל שהמהות שלו היא מאוד זכרית, גברים ונשים, מה זה אומר? הם חייבים להיות יוזמים, הם לא מסוגלים להיות פסיבים, אסור, בשום פנים ואופן, לשים אותם במקום, היו לי אתמול בארוחת צהריים, איזה מישהו שהוא עובד באיזה מקצוע שהוא כל מן בודק, הוא אחראי על, על המלאי, אוקיי? הוא מזל, מזל סרטן, לידו ישב אחד מזל תאומים, אמרתי לו, אם אתה היית מקבל את העבודה הזאת, היית מתאבד, הוא אומר, איך אתה יודע? אסור להחזיק אותו, המזל, המזל סרטן, הוא אוהב שהכל בטוח במקום קבוע, עם תחומים ידועים ובדוקים וכן הלאה, הוא צריך את הבית והוא צריך כל הזמן לדאוג שזה ימתוחזק וזה יראה יופי. אבל את התורמים, לסגור אותו בתוך הבית, אתה מסתכן בנפשך. לא, הוא לא, תורמים הם לא אנשים אלימים, אבל הם פשוט יברחו. וגם האמת, גם אם הם יושבים מולך ואתה משמם אותם, אז הם ברחו תוך דקה, הם כבר לא שם, הגוף שלהם פה אבל הם כבר במקום אחר, נכון? אוקיי, לכן עם מזל תורמים אסור לשמם אותם, כל הזמן צריך לעניין אותם וכל הזמן צריך גירויים חדשים ושונים, ככה זה מזל תורמים. זה לא רע, למה? כי מה עם תחומי המקצוע של מזל תורמים? זה תחומי מקצוע שמתאימים לזזיתיות הזאת. ולכן, מה התחום הכי מתאים למזל תאומים? תקשורת. מה זה תקשורת? זה כל הזמן תלך, תבוא, רצוב ושוב, רצוב ושוב, להיות אצל זה, להיות את זה. ועוד דבר, בתקשורת, אתה אסור לך להיות במקום אחד. אתה כל, ואצל תאומים זה הכי מתאים. הם קולטים את המצב ברגע, מבינים אותו ברגע, נכנסים לא יותר עמוק, לא יותר מדי עמוק, למה? אם אתה נכנס כמו מזל סרטן, נכנס עד העומק, עכשיו לך תוציא אותו משם. טראומה. עד שהוא יתרגל, מזל תורמים אף פעם לא מתרגלים. הם בורחים לפני שהם יתרגלו. הבנו נא את העניין, נקסט, זהו. כמו עיתונאי. הוא נכנס, הבין, קלט את הכתבה, לא יותר מדי, מספיק לכתבה של 800 מילים, מקסימום, מצינו את העניין, הקוראים לא צריכים יותר מזה. למה? זה לא עבודת דוקטורט. זה עבודה עיתונאית. זה לא אצלנו. לא, זה ככה. צריך אנשים כאלה. למה? מי רוצה לפתוח את העיתון ולקרוא דוקטורטים? לאף אחד סבלנות. אף אחד, לא רק מזל תורמים. אתה רוצה כמה מילים, הבנת את העניין, נקסט, אתה עובר הלאה. צריך מזל תורמים שקולט את העניין, מביא לך בדיוק את המילים הזה, והלאה, אתה לא רוצה יותר מזה. מובן? לכן, מזל סרטן, אסור להם להיות עיתונאים. זה, ישר יש מחויבות רגשית, וזה נכנס לעומק, מתי אתה כבר, אתה צריך לגמור לכתוב את הכתבה כבר. מצטרך עורך, מה? כמה זמן לוקח את הכתבה? לא, זה חודשיים, ועוד לא הגענו למצות את העניין. אתה פותר. נכון? אבל זה עוד כל מיני דברים שדורשים, מה שנקרא, למשל, אנשי מחירות. אתה קולט את הבן אדם, מבין אותו, אתה נחמד, כי מזל תורמים נורא נחמדים. מתקשרים עם כולם, חברים של כולם, וכולי, כל זמן שלא מציקים להם. כל זמן שלא סוגרים אותם, מחייבים אותם, שמים אותם. הם נורא נחמדים. מלאים באנרגיה. אוקיי? ועכשיו, מה זה אנשי מחירות? אתה יוצר את הקשר, אתה עושה את המחירה, הלאה, אתה מוכר עכשיו למישהו אחר. נכון? זה לא ניסויים קתולים מחירות. זה קשר לטווח קצר, כולם שמחים, כולם נהנים, יאללה, ממשיכים לבא. נכון? חייבים אנשים כאלה. צריך לזכור את זה. אוקיי, מזה יובן לך דקדוק במקראי קודש, כלומר, בתיקוני זוהר שמופיעים הצירופים של השם המפורש לכל מזל, מופיע גם איזה צירוף מילים בתנ״ך, תורה, נביאים כתובים, מתאים לאותו חודש, שזה ראשי תיבות, או סופי תיבות של אותו חודש. הצירוף שניתן לנו כאן,
ידותיו ולצלע המשכן השנית. ידותיו ולצלע המשכן השנית. צריך להבין את זה קצת יותר לעומק. מה זה ידותיו? המשכן היה מקדש מודולרי. כלומר, מה היה מאוד מיוחד לגבי המשכן? זה לא היה דבר קבוע, זה משהו שאפשר בזמן קצר לפרק, לשאת אותו, להעביר אותו למקום אחר ולהרכיב אותו. עכשיו, מה מחבר את המשכן? שיש לך דבר כזה שהוא מודולרי, אתה צריך בריחים שהם, אתה צ'יק צ'ק, זה טק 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 טק, והכל עומד. לא הברגות יותר מדי, משהו שעוד פעם, זה אתה מחבר כמו עם סקוטש. זה לא חיבור יותר מדי מחויב, זה משהו שיעמוד עד שאתה צריך לפרק את זה. יש דברים, אתה יודע, בונה בניין, אתה עושה, אתה מחבר את זה בצורה שזהו, זה יישאר ככה למאה השנה הבאות. נכון? או לאלף שנים הבאות. לא המשכן, המשכן זה צריך להחזיק שבוע, שבועיים, שנה, שנתיים, ברגע שנותנים עוד, זה צריך להתפרק בלי להתנגד. זה ידותיו. זה כל הבריחים האלה, שאתה יכול קליק, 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 וככה זה מזל תורמים. הוא מתחבר, הכל נראה יציב, וברגע, קליק, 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 הוא כבר הלך למקום אחר. מה, אבל חשבתי אתה נשאר. אני חשבתי להישאר? אתה לא נורמלי. בגלל זה הבעיה עם זוגיות של מזל תורמים, שאסור להיות עם בן זוג של מזל תורמים, מנסה ככה להשאיר אותו בבית, ומכירים את ה... יש כאלה שהם בני זוג לוחצים? כלומר, אסור לך להיות בקשר עם אף אחד, רק איתי. זהו, איבדת אותו. הוא כבר לא שם, הוא הלך ממזמן. יכול להיות שהגוף שלו בא לפעמים, הולך והוא לא נמצא איתך. אין כזה דבר. לכן, מזל תורמים צריכים זוגיות שהיא עם המון אמון והמון אנרגיה ושום דבר, ואף אחד לא אומר, אתה צריך פה ואתה צריך ככה ואתה צריך ככה, זה ממש לא, לא מתאים, לא מתאים, לא מתאים. הם צריכים מזל תורמים, זה מזל אוויר, ולכן אומר רבי סעדיה גאון, מתאים להם אש, מזלות אש. למה מזלות אש גם כן לא אוהבים ש... הם להפך, מזלות אש, אוהבים את, את האוויר שמפיח בהם רעיונות וכולי, נעשה ככה ונעשה ככה, אנחנו פה, אנחנו שם וכן הלאה. אש אוהבת אוויר. ואם האוויר עומד, מה קורה? האש נחנקת, נכון? ניסיתם להדליק מנגל? נכון? שאסור שהאוויר יעמוד. מזל תאומים, זה לא עומד. זה רוח, המון רוח. נכון? אוקיי. ולכן הוא לצלע המשכן השנית. עוד פעם, תמיד יש איזה משהו נוסף. אצל מזל תמים תמיד זה צלע שנית. שניים שהם אחד. לכן, מי שלא מבין, חושב שהם, יש להם סכיזופרניה. כי הם רואים ככה והם רואים ככה, אין סתירה. אין סתירה. אבל תכף נבין למה זה מאוד חשוב להבין את הצד הרוחני לגבי כולנו. כי ראש חודש סיוון, זה הזדמנות לכולנו, לא רק למזל תאומים. כלומר, מה השאלה היא, מה אני רוצה להוציא מהחודש הזה? מה אני רוצה להשיג מהחודש הזה? איזה ויטמינים רוחניים אפשר לקבל בחודש הזה שאי אפשר בחודש אחר? כלומר, עד השנה הבאה לא תהיה הזדמנות נוספת בעוצמה שיש בחודש הזה. בעיקר אלה מאיתנו שהם קצת כבדים. ואין להם את הוויטמינים של מזל תאומים, הם צריכים קצת מה לעשות. קצת להיות יותר פתוח וינייד וקצת להכניס אוויר ולעברר את כל מה שקצת, אתם יודעים, מה שעומד, זה לא בסדר, לא טוב. איך אנחנו יודעים? הגמרא אומרת, בני אדם נקראים הולכים. למה הולכים? כי אתה כל מה צריך ללכת, להשתנות, להמציא את עצמך. רק מלאכים נקראים עומדים. ומכיוון שאף אחד מאיתנו לא מלאך, אז אתה לא יכול לעמוד, אתה חייב מה? ללכת. מה זה ללכת? לא יכול להיות שתקום בבוקר לחיות את אתמול עוד פעם. נכון? אין כזה דבר. אחרת למה קמת בבוקר? אתמול כבר היה. קיבלת עוד הזדמנות. למה אני אומר מודה אני לפניך? או מודה אני לפניך? בסוף, רבה אמונותיך. ריבונו של עולם, אם אתה מאמין שאני יכול לעשות את זה אחרת היום, אני צריך להאמין גם כן.
למרות שיש רגעים שאנחנו לגמרי לא פתוחים ש... שאפשרות הזאת קיימת. אבל אם קיבלנו את הנשמה בבוקר, כנראה שהאפשרות קיימת. כי אם לא הייתה שום אפשרות, בית דין של מעלה לא היה מחזיר אותנו בחזרה. זה שבן אדם הולך לישון, אין שום אחריות שאתה קם בבוקר, נכון? הרוב קמים בבוקר, אבל אין שום אחריות על זה. אוקיי. אוקיי, עוד דבר שהוא מוסיף, והוא אומר, מזה יובן לך דקדוק במקרה קודש, שמות י' ת' פסוק א', ניכנס על הצד היותר יותר זוהר, מה שנקרא, יותר עמוק מבחינת הקבלה. בחודש השישי לצאת בני ישראל, ביום הזה באו מדבר סיני. אז קודם כל, הזוהר מדגיש הרבה שזה בחודש השלישי, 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 השלישי. למה השלישי? כי כל דבר בנוי מימין, שמאל ואמצע. מה זה ימין, שמאל ואמצע? החודש השלישי. ניסן זה ימין, אייר, ניסן זה מזל תלה, ימין, שור, מזל, שזה חודש אייר, שמאל, ותאומים זה אמצע. מה זה אומר אמצע? אמצע זה שיש לך ימין ושמאל. אם אין לך ימין ושמאל, זה לא אמצע. כלומר, אמצע זה לא כמו שהרבה אנשים חושבים, סתם נקודה. אמצע זה הממוצע, זה החיבור, זה הימין והשמאל ביחד, זה הסינתזה. כלומר, השלישי זה לא משהו נוסף, וזה כן משהו נוסף. זה השלישי פה, הקו אמצעי פה, וזה מזל תאומים. זה היכולת לעשות חיבור בין הפכים. היכולת, כמו למשל, אם זה איש מחירות, הוא מחבר בין היצרן לבין הצרכן. נכון שזה הפכים. זה מייצר, וזה חסר. נכון? נראה כאילו, אין להם מה לדבר. לא, זה, אבל מישהו צריך לתווך ביניהם. לכן, מזל תורמים הם טובים בתיווך. להרגיש ולדעת איפה חסר ואיפה יש, ואז לחבר ביניהם. תראו לכם שלא היה, לא היו מתווכים. שלא היו, לא היו אנשי מחירות. מה היה קורה? היצרן היה פושט את הרגל, כי הוא היה יושב עם כל הסחורה שלו. הכי מצוין שיכול להיות. הוא היה יושב עם הסחורה ופשוט מתפרק. והצרכן היה יושב והיה מתפרק כי אין לו את מה שהוא צריך, נכון? כל היכולת של לזהות צרכים, לקלוט את הבן אדם, מי הוא, מה הוא ומה הוא צריך, ולהדביק לו את זה, ולשדך ביניהם, העניין של התיווך, העניין של השידוך, העניין של להפוך את זה שזה נותן וזה מקבל, וזה אינו חסר וזה אינו חסר, זה סינתזה. קוראים לזה, זה בעצם הרמוניה. או, כמו שאנחנו נתנו את הדוגמה עם, עם הניסיון של העיניים. אתה שם את האצבע מול העיניים, אתה מסתכל על האצבע. ואז אתה סוגר עין אחת, אתה פותח, סוגר את העין השנייה, ואז אתה רואה שכל עין רואה תמונה אחרת. עכשיו, כשאתה מסתכל עם שתי העיניים, אני מקווה שאתה לא רואה שתי אצבעות. רוב האנשים רואים אצבע אחת, נכון? אוקיי, איך זה יכול להיות? למה המוח שלי, עין ימין ועין שמאל לא מתווכחות? כי זה כוח שנקרא קו אמצע, שאומר, נכון ששנינו רואים את זה אחרת, אבל אם נשתף את זה, אנחנו נראה תלת מימד. נראה תמונה יותר שלמה. התמונה השלמה זה החיבור של הצרכים. התמונה השלמה זה לראות שאפילו שהם שונים מזה, זה מזה, אבל הם מתאימים זה לזה. וכי הם יכולים להשלים זה את זה. היכולת הזאת של האדם לעשות את הסינתזה בין השונה ולהבין, נכון הם שונים, אבל הם חלק מאותו שלם. זה בעצם הדבר הכי קריטי בזוגיות, בכל עניין של איזושהי עבודה שהיא, שאתה צריך לעבוד עם אנשים והם שונים ממך, ולזהות שהוא שונה ממני, אבל איפה הוא משלים אותי?
איפה אני צריך עוד, ואיפה בעצם מכיוון שיש לנו מטרה משותפת, איך אנחנו מביאים את זה, שכל אחד מאיתנו שונה, אבל אנחנו אחד, ביחד. ולכן זה מה שנאמר ביום השלישי לצאת בני ישראל ממצרים, כי יש איזשהו, מה שאומר בני ישכר, שאם אנחנו מסתכלים שהזכרים בנפרד והנקבות בנפרד, היוד והוו והי והי, ראי, הם זכרים ונקבות, אין להם מה לחפש. כן, אבל כשאתה שם אותם ביחד, הם יוצרים לך משהו שלם, למרות שהם שונים זה מזה. אז כל אחד ביחד ושנינו, כל אחד ביחד, שנינו ביחד וכל אחד לחוד. כלומר, זה שאנחנו ביחד, זה לא סותר את זה שכל אחד לחוד. שאני ייחודי ואתה ייחודי, וכל אחד מאיתנו מביא את הייחודיות שלו לביחד הזה. ואם אתה מנסה לבטל את הייחודיות שלי, אז אין ביחד. כאשר לצערנו תמיד יש את ה... בכל דיקטטורה יש את העניין הזה של להפוך את כולם אותו דבר. ואז אומרים לה, זה האגו שלך. מה זה האגו שלי? זה הייחודיות שלי. אם אני לא יעני, אז מי יעני? מי יתרום את מה שיש לי לתרום שהוא שונה וייחודי מכל אחד אחר? כל היכולת הזאת של להסתכל על השונה, ומצד אחד על הצרכים של לי, והצרכים של הזולת, ולראות שנכון, כל אחד שונה, אבל ביחד זה שלם. זוהי אחת המתנות הגדולות ביותר שאדם יכול לבקש לעצמו. היכולת הזאת של מה שנקרא קו אמצעי, היכולת הזאת של לעשות סינתזה. של להסתכל על הדברים השונים, הרי סך הכל, בואו נסתכל על מכשיר ממוצע. הוא לא בנוי מחלקים זהים. הוא בנוי מהרבה חלקים שונים. אם אני מקבל, למשל, אני קונה איזשהו רהיט. אוקיי? קניתי רהיט מפורק, כמו שקונים באיקאה, ואני מביא את זה הביתה, אני פותח, ואני רואה, יש זניח איזה ארון, ארון שתי דלתות, אבל יש לי ארבע דלתות, אבל אין לי רגליים. מה אני אעשה עם הדלתות המיותרות? אוקיי? אני צריך מכל דבר את כמה שצריך מאותו דבר כדי שזה יהיה ארון. ארון זה לא, זה זה וזה וזה וזה. אבל כשאני מסתכל על ארון, על מה אני רואה? דלתות ורגליים וקירות, לא, אני רואה ארון. רגע, אבל הדלת תגיד, לא, אבל אני פה. כשהדלת אומרת, אבל אני פה, סימן שהיא מקולקלת. למה? מתי אני שם לב שהדלת, שיש שם דלת שהיא מקולקלת? פתאום אני יודע שיש לי בעיה עם הדלת, לא עם הארון, עם הדלת. זה אומר שהדלת לא מחוברת לארון כמו שצריך, נכון? אז יש לי בעיה עם הדלת. כל זמן שהיא זורמת עם הארון, אני לא רואה דלת, אני רואה ארון. נכון? אותו דבר בחברה אנושית. מתי הבן אדם בולט בדרך כלל? שהוא לא... כמו הדלת. שהוא חורק. הוא לא מצליח ליצור סינתזה עם הקולקטיב, עם המערכת. ואז הוא הופך להיות למטרד. כי הוא בולט. הוא לא בולט. למה אתה לא מתחבר? זה לא מה שאתה צריך להיות כמו כולם, למרש לא. הדלת, אוי ואבוי, אם הדלת תנסה להיות, תנסה עכשיו להיות מדף. אנחנו בצרות. נכון? אל תנסה להיות מדף, תהיה את. תהיה דלת, אני צריך רק דלת. אחת, כזאת, זהו. לא, אל תנסה להיות משהו משאת לא. אוקיי? אותו דבר עם הבן אדם. תהיה מי שאתה. אבל תתחברי. תתחברי איפה שצריך להתחבר. תתרחקי איפה שצריך להתרחק. מתי שצריך. תראו לכם, הדלת נדבקת יותר מדי בצד השני. היא כבר לא דלת, היא מחסום. מובן? העניין של מזל תאומים זה לקבל את היכולת הזאת של להסתכל על כל החלקים ולראות את השלם, כי השלם הוא יותר מסכום חלקיו. ולכן זה בעצם כל העניין של סינתזה והרמוניה. ואז אפשר להבין את כל העניין של מדוע, מה שהוא אומר פה. למה בחודש השלישי ניתנה התורה? אין משהו שיותר מבטא את המהות של התורה מאשר חודש סיוון. מצד אחד, זה אנרגיה, מזל תאומים. מצד שני,
כמויות בלתי אפשריות של אינפורמציה, נכון? גם מזל תאומים. מגיל אפס. מגיל אפס, הם חייבים, אתה רוצה לדעת מה, תשאל תאומים, הם יגידו לך כבר. מגיל שנתיים אחרי. ואם הם לא יודעים, ידעו מחר, ידעו בעוד רגע. איך אתם כבר הגיע אליכם כל האינפורמציה? נכון? כבר הם, יש להם קשרים, יש להם זה, הם כבר יודעים, הם כבר, יש להם את התכונה הזאת. תורה, מי שניסה ללמוד תורה, הרי אין, זה כמויות בלתי אפשריות של אינפורמציה. נכון? אתה לא יכול לשבת על, וכל האינפורמציות האלה מדברות עם כל יתר האינפורמציות. זה לא שאתה יכול לשבת על פיסת אינפורמציה שיש בתורה ולהתנתק מכל היתר. זה לא תורה. הכל אסוציאטיבי, ממש כמו מזל תאומים. למדתם פעם תלמוד, זה ממש מזל תאומים. זה ככה וככה, רגע, אבל זה מזכיר לי את זה, וזה מזכיר גם את זה, ואז אני, יש סיפור מלפני, ואז, רגע, אבל התחלנו מזה. בסוף אתה רואה שכל הסיפורים, ממה עשויה התמונה? מהרבה נקודות קטנות, הרבה פיקסלים. ממה עשויה מציאות? מהרבה פיסות של אינפורמציה. היכולת של לסנטז את כל זה לתמונה, זה נקרא התורה. אז האנרגיה, תורה זה אנרגיה, כי עץ חיים היא למחזיקים בה. זה אינפורמציה שהופכת להיות לדעת. מה ההבדל בין אינפורמציה לדעת? שכל הנקודות מתחברות, ויש חיבור, ויש הפנמה, ויש הוצאה לפועל, זה נקרא דעת. ואדם ידע את חווה. מה קרה? ילדה את קין. מה, הייתה להם פה שיחה? לא, היה פה חיבור. שהחיבור הזה הוליד משהו מאוד מעשי. אם בן אדם לומד את האינפורמציות האלה של התורה, וזה לא מתחבר, כלומר הוא לא מסוגל להוציא את זה לפועל בהתנהגות, ביישום, בלהביא את ההרמוניה הזאת לדברים הכי בנאליים אצלו בחיים, אז הוא לא, אין לו מה שנקרא דעת תורה. כי מה זה דעת? חוכמה, בינה, דעת. ימין, שמאל ואמצע. זה התורה. לכן התורה הייתה חייבת להינתן בחודש השלישי, ביום השלישי, וכן הלאה וכן הלאה. זה כל העניין הזה של היכולת לתפוס את כל הקצוות, ולראות איך כולם מתחברים למשכן אחד, למבנה אחד, ליחידה אחת, איך שכל הפרטים מצטברים לסיפור. ואנחנו יודעים שמזל תאומים הם טובים בלספר סיפורים. ומאיפה יש לך סיפור? יש אנשים שיכולים לספר לך סיפור. לדוגמה, למשל, מזל בתולה. הם יספרו לך הרבה פרטים, אבל אתה לא תופס מה הסיפור. שזה היה כתום ושזה היה אדום. תגיד לי למה זה קשור, אתה תדע בסוף, אני לא יודע בסוף. אוקיי? עוד פעם, לא כל מזל בתולה עם קר, אבל יש את ה... שאתה נתקע יותר מדי בפרטים, אתה לא רואה את התמונה. אצל מזל תאומים, זה הסינתזה, היא ממש הכרחית. אוקיי. עכשיו, ספר יצירה. אי אפשר ללמוד על איזשהו מזל בלי ספר יצירה. אבל כמו שאמרנו, שלושה חודשים הראשונים של השנה, הם קודם כל במהות שלהם, לפי חוכמת הקבלה, אם יש לנו ארבע עונות בשנה, זה אומר שוב, יוד והי והי. יוד זה ספירת חוכמה, ספירת חוכמה זה אומר אש, אנרגיה. אז לא רק שמזל תאומים זה אנרגיה, כל השלושה מזלות של האביב זה אנרגיה. מי שעבד פעם עם מזל תלה, זה אש, אבל זה אש עם הרבה, אוקיי? זה מרבולת, זה ממש, אתה צריך סטארט-אפ, תיקח כמה מזל תלה, הם ירימו לך סטארט-אפ. למה זה? רק תיתן לי איזה משהו חדש לעשות, ויש להם אנרגיה בלתי נדלת, וצריך כאלה. מזל שור, הם לא יזוזו, רגע, אבל ברגע שהם שמו לב ששווה, עכשיו תנסה לעצור שור באמצע שהוא רץ, לא ממליץ. אף אחד לא יעצור אותם בדרך. אצלהם האנרגיה זה בעוצמה וממוקד מטרה. ואם הם לא זזים, כנראה שלא כדאי. ממש לא, אם אתה רוצה לדעת, אם כדאי לא תסתכל על השור, אם הם רצים, רוץ גם כן. אם הם לא, כנראה שזה לא שווה.
עכשיו, אבל זה המון אנרגיה. אותו דבר תאומים, שזה לחבר את הכל יחד. לכן תאומים, נכון שזה מזל אוויר? לא, זה מזל אש, שיש לו אוויר כי הוא מספר 3, והוא גם מזל אוויר לפי האסטרולוגיה הכללית, זה אש עם פעמיים אוויר. כלומר, זה לא רק מזל אוויר. מאיפה כל האנרגיה הזאת? זה האש של האביב, של שלושת המזלות של חודש, של העונה של האביב. זה אש עם פעמיים אוויר. אתם יודעים שיש פעמיים אוויר, איזה אש יוצאת לך? נכון? רק שהם לא שורפים. זה אש מספיק בשביל ליצור אנרגיה. לכן, זה שמתאים לה בצד השני, זה גם אש עם אנרגיה, קשת. הם מזל אש, נכון? אבל יש להם פעמיים אוויר. ממש כמו תאומים. לכן הם גם קשת ממש לא מסוכנים. הם תזזיתיים, אנרגטיים וכולי. ידע מאוד דומים לתאומים, לכן הם משלימים אותם. אבל לא מסוכנים. לא מסוכנים, למרות שמזל אש. נכון? אוקיי. קצת ספר יצירה. בספר יצירה, פרק ה' משנה ב', כתוב, המליך עוד זין בהילוך וקשר לו כתר וצרפם זה בזה. קודם כל, זאת אומרת שהאות, הרי מתוך 22 אותיות של א' ב' העברי, כל אות בראה אחד מה, מה שנקרא, התדרים הראשוניים של היקום. אחד הביטוי, וזה האות זין, אחד הביטויים של האות זין זה מזל תאומים. אוקיי? וקשור להילוך. למה להילוך? כי צריכים ללכת. אסור לעמוד. מזל תאומים, אם הם עומדים, אוי ואבוי. הם חייבים, ולכן אנחנו, כל אחד מאיתנו שיש לו את המקומות ששם הוא עומד כבר יותר מדי זמן, נכון? ושמים עומדים זה ממש לא בריא, שום דבר שעומד זה ממש לא בריא, זה הזדמנות בחודש הזה ללכת. מתי יש הליכה? מתי יש הליכה? אז הזוהר מסביר שההליכה קיימת, קודם כל אתה צריך להזיז את הרגליים. נכון? אתה צריך לעקור רגל, לוותר על המקום שהייתה נטועה בו, נכון? ולהעביר אותה למקום אחר. אחר כך להעביר עוד רגל. אז מה אתה עושה? מה זה הליכה? זה אתה ניתק מהישן והולך אל... וזה בעצם הגדרה של רוחניות. אולי הקשר בשפה שמית אחרת בערבית, רוח זה ללכת, נכון? רוחניות. מה זה בן אדם רוחני? לא יכול להיות בן אדם שמרני שכל הזמן... יש לו אותם דעות, הוא לא משנה אותם, הוא לא רוצה לדעת שום דבר, הוא תקוע באותו מקום שהוא רוחני. זה לא... בן אדם רוחני, מה ההגדרה? הוא כל הזמן ממציא את עצמו. הוא כל הזמן יוצר מחדש. הוא הולך. הוא מתאים לצלם אנוש שלו. עכשיו, דרך אגב, לא כל מזל יש בו צלם אנוש. נכון? באיזה מזלות יש צלם אנוש? צורה של בן אדם, בסמל של המזל. מזל בתולה יש, במזל דלי יש. קשת, זה קשת שבענן. ותאומים יש שניים. למה שניים? אז הזוהר של פרשת במדבר, שדי קרובה לראש חודש, שתמיד קרובה לראש חודש, סיוון, אומר, בצלמו, בצלם אלוקים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם. למה צריך להגיד בצלמו, בצלם דמות תבניתו? למה צריך להגיד פעמיים? לא הבנו בצלמו? לא הבנו בצלם דמות תבניתו? אתם מבינים את הזו שואל? למה זה אומר כפול? כי האדם הוא בריאה דואלית. מה דואלי אצל האדם? הבריאה היחידה בעולם שמסוגלת לחבר את השמיים ואת הארץ זה האדם. את הזכר ואת הנקבה זה אדם. כלומר, מישהו שמסוגל להסתכל על
שני דברים ולראות אותם כאחד. כלומר, היכולת הזאת של ליצור חברה בצורה מודעת. הרי כל המושג של חברה אנושית זה תיווך בין היצרן לצרכן, בין הלקוח לנותן השירות, נכון? בין הממשלה לבין הציבור. הכל זה עניין של היכולת הזאת לראות שזה שני הצדדים שהם בעצם אחד. ומה קורה שהם לא אחד? כאוס. שהיצרן מנצל את הצרכן, או שהצרכן מנצל את היצרן, זה גורם כאוס. שהממשלה מנצל את הציבור, זה כאוס. נכון? כלומר, ברגע שזה לא מאוזן, כל העניין של מזל תאומים, קו אמצע, זה עניין של, זה לא רק לחבר, אלא לחבר את זה בצורה שזה הופך להיות אחד, שזה מאוזן. מה זה מאוזן? שזה ווין ווין. ששניהם מרוויחים, ששני הצדדים יש להם אינטרס לשמור על החיבור, כי אני לא שווה בלי החיבור הזה. מה יעשה הצרכן בלי היצרנים? מה יעשה היצרנים בלי הצרכן? כלומר, ברגע שהצרכן מרגיש שהיצרן מייצר בשבילו ונותן לו שירות, והוא מרגיש שסופרים אותי, יש לך שימור לקוחות, נכון? אחרת מה הלקוח עושה? הוא נהיה מזל תאומים תזזיתי, הוא מתחיל לקפוץ מיצרן ליצרן, מספק לספק, נכון? למה? לא סופרים אותי, לא אכפת להם ממני, אבל למה שיהיה לי אכפת ממך? אני אכפת לי ממני. לא עובד ככה. לא עובד ככה. למה בן אדם מתחתן? מצאתי סוף סוף מישהו שאכפת לו ממני. אבל אם הבן זוג שלי יגיד, לא אכפת לי ממך, אכפת לי רק ממני. כל הקשר זה שאתה תעשה בשבילי ותיתן לי ותביא לי ותעשה לי, ברגע שאתה מרגיש שזה חד צדדי, מה קורה? אתה חותך. קודם מנטלית, אם יש לך אומץ או כוח או אפשרות, אתה אחר כך חותך גם פיזית, נכון? כלומר, כל הפונקציות הכי חשובות בחיים שלנו, זה היכולת לקחת את הקצוות ולהפוך את זה לאחד. ולכן אז הוא אומר בצלמו, בצלם דמות, למה תמיד? כי אדם זה דבר דואלי. זה כל הזמן העניין של לחבר. לחבר ולחבר ולחבר, להגיע למצב שהרב אשלג אומר, אם אתה רוצה להבין מה זה שלום, זה מהמילה שלם, ולא יכול להיות ששלום, אם לא כל אומות העולם כלולות בתוך זה, מדוע? כי אם לא כולם כלולים בתוך זה, זה לא שלום. יהיה בלגן. לא יכול להיות שכמה אומות טוב להם והם נורא נהנים מההסדר, ויש הרבה אומות שלא מרגישים שסופרים אותם. מה יקרה פתאום? יפוצצו את התאומים. מה, אתם תחיו כמו מלאכים וכולי, ואנחנו נהיה בחצר האחורית, ואתם תזרקו עלינו את הפסולת שלכם? אי אפשר, זה לא... רק ברגע שכל אומה ואומה, אומר הרב אשלג, רואה שהחיבור הוא משלים, ואני חייב את כולם, כי יש פה סינתזה, וכל אחד נותן מה שהוא יכול ואיך שהוא יכול, ומקבל מכל אחד את מה שהוא יכול ומה שהוא, וביחד, ואנחנו צריכים את כולם, זה שלום. אבל אם זה לא, זה לא שלום. יש כל מיני הסכמים, אתם יודעים, הסכם? מקיימים הסכמים רק שלשני הצדדים יש אינטרס לקיים את ההסכם. ברגע שלשני, אין לצדדים, רק לאחד אין לו אינטרס לקיים את ההסכם, אין הסכם. אין הסכם. אז מי שעושה הסכמים נורא יפים, הרי בהיסטוריה כתבו הסכמי שלום, מה זה הסכמי שלום יפהפיים וכן הלאה? מה הבעיה? כל זמן שאחד הצדדים לא חשב שזה יפה, לא היה. וברגע שהוא יכל, שבר את זה. אז זה לא שלום. שלום זה משלם. כשאתה מסתכל על השני ואומר, אני צריך אותו ככה, אל תשתנה לי, אל תתהפך לי. כמו שאתה, אני לא רוצה שנות, אני רוצה שתיתן לי את מה שאתה יכול, ואני אתן לך את מה שאני יכול, וביחד אנחנו נשלים זה את זה. זה שלום. וירצה עוד, שאנחנו אומרים, ויחן שם ישראל לשון יחיד כאיש אחד חברים,
אז עוד פעם, מה זה חברים? מה זה תאומים? שניים שהם אחד. שהם מחוברים ביניהם ממקום של... תראו לכם, ראיתם פעם תאום בלי ה... לבד? אתם מבינים מה אני אומר? קוראים לו תאום כי יש עוד מישהו שמחובר אליו. בלי השני הוא לא מישהו. כל המהות שלו כתאום זה שיש עוד מישהו מחובר אליו, נכון? שבעצם כל העניין של תאומים זה העניין הזה של שאתה חוזר. למה אנחנו אומרים שעל הר סיני תיקנו את החטא של אדם הראשון וחזרנו למקום? מה אם תיקנו את החטא של אדם הראשון, למה חזרנו? למקום שאדם הראשון שוב נמצא במצב של חיבור, של הרמוניה. זה בעצם הצד החיובי של מזל תאומים. ברור שמי שמזל תאומים והוא לא רוחני, אז הוא, זה הופך להיות סכיזופרני, דואלי, רגע ככה ורגע ככה, רצור ושוב, פעם ככה ופעם ככה, הוא פעם אומר ככה ואחר כך אומר ככה. אצל מזל תאומים אתה לא יודע, ברגע הוא חושב ככה, אחר כך הוא חושב ככה, הוא לא שם לב, הוא מתהפך לך, אופס. רגע, אתה מדבר עם דוקטור ג'קיל, ואופס, מי עכשיו דוקטור, מיסטר היי? זאת אומרת, סליחה, עם מי אני מדבר עכשיו? מי שיש לו את הניסיון? יכול להשתנות תוך דקה. שבשבת. אוקיי? זה מהמקום שהבן אדם... אם אמרנו שמזל תאומים זה אנרגיה מדהימה, שבלעדיה החברה לא יכולה להתקיים, זוגיות לא יכולה להתקיים, שום דבר לא יכול להתקיים בלי האנרגיה הזאת, אוקיי? הרי הפלוס לבד אין לו שום משמעות. המינוס לבד אין להם שום משמעות. מתי יש להם משמעות? שהם מסוגלים להתחבר והם יוצרים מעגל. רק הקו אמצעי מסוגל לעשות את זה. שלחבר שני הפכים וליצור תמונה שלמה מהפכים. היכולת הזאת של הראייה ההרמונית, את זה אנחנו מחפשים בחודש סיוון, מזל תאומים. לכן, מכיוון מה הסמל של מזל תאומים זה השניים, ולכן על הר סיני קיבלנו שני לוחות הברית. ותראו, הבורא בקלות יכול היה לכתוב עם פונט יותר קטן ולהכניס את הכל בלוח אחד. למה שניים? כי זה התאומים. זה השניים שהם אחד. כן, אתה רוצה להצליח בחיים, אתה תיפגש תמיד עם מישהו שהתקשורת תהיה עם בן אדם שהוא לא כמוך. ואתה יודע מה? אתה תצטרך ללמוד להיות אחד איתו. כי אם הוא כמוך, אתה לא צריך אותו. למה יש לך אותך כבר? אתה צריך אותו כמו שהוא, לא כמוך. נכון שזה קשה? כלומר שהאדם תקוע בתוך עצמו, שזה, בלי להעליב אף אחד, שזה התלה. אומרים, מזל תלה, הם כל כך רואים רק את עצמם, כמו ילד קטן, הוא לא, אין עם מי לדבר, אני ואפסי עוד. אוקיי? עכשיו, לצאת מהתלה, לעבור ספירה של 49 יום, ואז להגיע ליום ה-50 שאתה מסוגל לראות, רגע, אני לא לבד. אני לא יכול לבד. אני חייב אותו ואותה ואותו ואותה ואותה, ואני לא יכול לבד. זה בעצם כל המשמעות של הבריאה, שאני לא יכול לבד. לא רק שאני לא יכול לבד, אני צריך אותם, ולא רק שאני צריך אותם, אני נורא שמח שהם כאלה. למה אני לא רוצה להיות כזה? מאיזה מזל שמישהו מתנדב להיות הם, נכון? זה ראייה של השלם. ואז יש מקום ל-12 המזלות, ל-12 שבטים, לא צריך אינטגרציה. למה? כי כולם צריכים להיות כמו שאתה, זה טוב שאתה ככה, ואל תנסה להיות מישהו אחר. כי שתנסה להיות מישהו אחר זה ממש לא טוב לך. נכון? בגלל זה, בא לא יהודי להתגייר. מה הדבר שאומרים לו? למה? מה רע איך שאתה? מה רע איך שהבורא ברא אותך? הוא ברא אותך ככה, אתה בסדר גמור. מה, אבל
אז אני, אבל אני צריך להיות יהודי, להגיע לגן עדן. לא, גם יהודים, גם גויים יכולים להגיע לגן עדן. יש חסידי אומות העולם, והכל, אתה לא חייב להיות, אתה לא צריך להיות, תהיה, אבל אם אתה תהיה אני, מי אתה? מי ימלא את התפקיד שלך? אז היהדות די ככה מתנגדת לשינויים. הבחינה הזאת, הרי ככה נולדת, מה רע איך שהבורא ברא אותך? כן, יש עקרונות בסיסיים שכולם, ואהבת לך כמוך, ולהתחבר לבורא, לבריאה, ולהיות הוגן, ולהיות ישר, וכל הדברים, אבל זה מתאים לכולם, לא צריך להיות יהודי בשביל זה. זה מתאים לכל אדם, כולם באו מאדם הראשון. אוקיי. אוקיי, הוא מוסיף גם שבחודש השישי דשליט בי אוריאל, ששולט בו המלאך אוריאל. אז יש לנו אם ככה, מיכאל זה קו ימין, חסד, שזה בתלה, לכן מזל תלה, יש להם לב טוב, אצלהם החסד זה כזה, נורא כיף שיש מלא, מזל תלה חברים, כי הם נורא מפרגנים, נכון? כן, הם אגואיסטים לפעמים וכן, אבל אתה צריך טובה ממזל תלה, תמיד הוא שם, נכון? זה מיכאל, זה... אחר כך צריך גם גבריאל, זה שור, זה הדין, מישהו צריך לדאוג לעצמי, ואני לא אגיד לעצמי, לא יהיה, וכו', גם טוב שיש לך כמה שור מסביב שדואגים שיהיה בסדר. מישהו צריך לדאוג שיהיה מה, אוקיי? וקו אמצע זה המלאך אוריאל, שלפעמים קוראים לו גם נוריאל, תלוי. אם זה מיכאל, גבריאל, נוריאל, ראשי תיבות, מגן. ואוריאל, מישון אור, אור ונור, נכון? זה אותו דבר. בערבית נור זה אור. זו אותה מילה. אוקיי. אז עכשיו, זה לא שיעור בערבית היום, אבל יוצא ש... איכשהו, שכנראה גם כאלה צריך. אחרת, למה בורא ברא כאלה וכאלה וכאלה? כולם צריך, עד שתהיה הרמוניה, זה יהיה בסופו של דבר השלום. ועוד התפרש על פי דברי ספר יצירה, הנה סיוון נברא באות זין, והנה ניתנה התורה לידי משה, שהוא דור שביעי מן אברהם. אברהם, דור ראשון, יצחק, דור שני, יעקב, דור שלישי, לוי, בנו של יעקב, דור רביעי, קהת, בנו של לוי, זה דור חמישי, אמרם, דור שישי, משה, דור שביעי. מה משה עשה? משה הוא זה שהוציא לפועל את כל הדרך הזאת. כלומר, שבע זה בדרך כלל מספר שמראה על מה? יציאה לפועל. תחשבו על זה. עם כל הבריאה ועל כל התהליך, מעמד הר סיני יצא בחודש סיוון. מה זה יציאה לפועל? שכל האלף פרטים, אלף אלפי פרטים של התהליך. למי לא מראים חצי עבודה? למה? הוא לא הוא רואה רק את הפרטים, הוא מקבל חרר. הוא לא יכול. למה? כי הוא לא מסוגל לראות את הסינתזה. לראות את הסינתזה מתי שהוא מגיע לקו אמצעי, שפתאום אתה אומר, עכשיו אני מבין למה כל זה היה. למה הוא הלך לפה ולמה זה קרה ולמה ירדנו למצרים הכל מתחבר, הנה, כי זה בעצם השביעי תמיד מסמל מה? את ההוצאה לפועל, שבת. לכן חודש סיוון עוד זין, שבעצם שוב מה זה? זה העניין שהכל מתחבר והופך להיות לאחד, כל הפרטי פרטים, זה יציאה לפועל. אוקיי? ולכן מה נאמר? כתוב במדרש תנחומה בחוקותיי ג' נתאבה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים, כלומר בעולמות התחתונים, או בלשון של הרמח"ל, מחשבת הבריאה היא להיטיב לנבראיו. מה זה דירה בתחתונים? שכל הטוב הזה יהיה לו איפה לדור, יהיה מישהו שיקבל את זה, נכון? נניח יש לי איזה משהו נפלא שעשיתי, אם אף אחד לא קיבל את זה, אז עשיתי משהו נפלא? מבינים שוב את העניין של התיווך? למה הוא כל כך חשוב? מה זה עוזר אם ייצרת איזשהו מכשיר או מוצר מהפכני
מדהים, אם אף אחד לא יודע על זה, ואף אחד לא קיבל את זה להשתמש. סוחב אצלך במחסב. מה? לא עשית כלום. להפך, אולי הוצאת אמצעי ייצור מהחברה, וגזלת את הציבור. נכון? כל העניין של מה זה דירה בתחתונים, מי שמבין קבלה, זה ספירת מלכות יציאה לפועל. איזה מספר זה? 7. ספירת מלכות יציאה לפועל זה מספר 7. אוקיי? נתבע הקדוש ברוך הוא להיות דירה בתחתונים, והנה באו הרשעים, וסילקו את השכינה עד לערבות. מה זה ערבות? רקיע ערבות, יש 7 רקיעים. אוקיי? שוב, 7 רקיעים, רקיע ערבות זה הכי... כל האור נעלם והלך רחוק רחוק, כי היה המון רשע. אוקיי? והנה באו אחר כך הצדיקים מדור אל דור, עד שהורידו את השכינה מערבות אל עולם הזה, ירידה השביעית. למה היה צריך 7 דורות? כל דור הוריד את השכינה עוד מדרגה. אבל כל זמן שזה לא יצא לפועל, מה? זה עוד לא קרה. אצל אברהם אבינו זה קרה? לא. מי ידע שזה קרה? אצל יצחק, מתי זה קרה? אצל משה. פעם הראשונה שזה ירד למדרגה של גברים, נשים, כאלה וכאלה, גבוהים, נמוכים, רזים, חכמים, לא חכמים, סתם אנשים. כולם ציבור. שציבור שלם קיבל את הידע הזה וחווה אותו, אז זה קרה. זה אומר, השכינה סוף סוף התחברה עם העולם הזה. דירה בתחתונים. שוב, עניין של חיבור. ואתה אומר, רגע, השכינה, הרי ברוב הדתות, איפה השכינה נמצאת? היה מישהו, הוא הלך, היה באיזה מערה, הוא היה באיזה מסע, הייתה לו התגלות, השכינה אצלו, ואז הוא בא ואומר, חבר'ה, גיליתי את הסוד, השכינה אצלי, תלכו אחריי, נכון? עכשיו, או שאתה מאמין לו, שלא. אתה לא יכול להגיד לו, לא חווית את זה, נכון? לא יכול להגיד לו את זה. או שאתה מאמין לו, שלא. אלה שהיה להם, היה להם מרקטינג מעולה, הלכו אחריהם הרבה אנשים. נכון? יצליח. אלה שבטוח שהם לא היו יחידים. בטוח שהיו הרבה אנשים, שהיה להם כל מיני חזיונות וכו', והם באו ואמרו, השכינה אצלי, ואז כולם שאלו, טוב, אני עסוק. דוקטור זה, דוקטור כך וכך, מקבל קהל עכשיו, כדאי שתלך אליו. יש לו, שיתן לך כמה כדורים. כן, מה ההבדל בין דת לסתם איזה אחד משוגע? פה אנחנו מדברים על מצב שזה לא מישהו בא ואומר, אני חוויתי את השכינה ואני רוצה לספר לך על זה. פה אנחנו מדברים על מצב שעם שלם, עם החוטבי עצים ושואבי המים, ועם החכמים, ועם הטיפשים, עם העשירים והעניים, עם המבוגרים והצעירים, כולם, כולם חברו את זה באופן שוויוני. ראתה שפחה על הים יותר מאשר ראה יחזקאל בן בוזי הכהן. כולם חברו את זה. זה נקרא דירה בתחתונים. זה נקרא יציאה לפועל. מה זה אומר? לכולם יש חלק בזה. עכשיו, והנה, ומתי? שאתה מביא את זה לפועל, זה 7, עוד זין. והנה החודש זה שליטת הזין, דייקה מסוגל לזה, ועל כן, ביום הזה דייקה באו. זאת אומרת, זה חודש שמסוגל להוצאה לפועל. למה? אם אין יכולת לסינתזה, ליצור שלם, אין יכולת של יציאה לפועל, זה עדיין לא נחשב יציאה לפועל. אוקיי? עכשיו, הכוכב ששולט על מזל תורמים, זה כוכב, שידוע בלועזית כמרקורי, אבל בעברית קוראים לו כוכב. למה קוראים לו כוכב? אז מסבירים המפרשים, כי אם אנחנו, למה קוראים? סתם כוכב, הרי לכל כוכב, כוכב נוגה, כוכב שבתאי, כוכב, לא, קוראים לו כוכב. מה המיוחד אצלו שזה כוכב? והתשובה, שבמילה כוכב יש דואליות. כ"ו וכ"ב. כ"ו זה י' כ' ו' כ', שזה מסמל את האנרגיה הזכרית של הבריאה. שבכלל, את הצ...
וכף ב' זה 22 אותיות של השכינה. איפה אנחנו רואים את זה? בקידוש של שבת. בהתחלה שרים למלאכים, שהביאו את השכינה, את הקדושה, השכינה הקדושה של שבת, לשולחן השבת. ואז שרים מה? אשת חיל. אשת חיל זה החלק הנקבי, שבת המלכה. לא המלך, המלכה. ואיך בנוי אשת חיל? לפי סדר א' ב'. 22 האותיות, זה כף ב', זה השכינה המלכה הקלה. אז יש לנו את החתן, י' כ' ו' כ' כ' ו', ואת הקלה, כף ב'. חתן וקלה, זכר ונקבה, שמיים וארץ. זה בעצם ולכן, מה כוכב מסמל? שוב, מהירות מחשבה, שליחות. לעבור רצו ושוב פעם כאן ושם, להיות מסוגל לדלג. פעם להיות בראש של הלקוח, ופעם להיות בראש של היצרן. ועכשיו, עכשיו, איך אני משדך ביניהם, ששניהם ייצרו קשר, שמהקשר הזה גם אני ארוויח. ואז כולנו הרווחנו. למה? כי אם רימיתי, מישהו יזהה את זה באיזשהו שלב, ולא יהיה שום פרנסה מזה. מזל תאומים הם לא רעים, הם פשוט משדכים, הם מחברים. מטווחים. אוקיי? וזה דבר מאוד חשוב. לכן, מעצם העניין של החיבור בין המקור של הידע לבין הצרכן של הידע. כל העניין הזה שזה כוכב, כ"ו, כ"ב. מה האות שבראה את כוכב? זה האות ריש. ריש מלשון ריש. שבשפות אירופאיות ריש זה השיר, בעברית זה אני. תסתכלו על האות ריש, כמה שהיא רעבה. ריק שם בפנים. היא יותר רעבה אפילו מהדלת. לדלת יש לה יוד על הפינה. לריש אין אפילו את זה. מה זה אומר? שיש שם רעב. למה יש תנועה? תנועה היא תולדה של חוסר. מכיוון שיש רעב, יש תנועה. מה זה אומר? אם בן אדם לא רעב, הוא לא ילמד, הוא לא ישיג, הוא לא יחבר. כדי לחבר צדדים הפוכים, אתה צריך המון מוטיבציה. למה? בדרך כלל בני אדם, כמו שאמרנו, הנטייה שלהם, זה להיות בפינה שלהם. מה קורה בצד השני שלהם? לא מעניין אותי. כדי שאני ידע מה קורה בפינה הזאת, בפינה הזאת, בפינה הזאת, בפינה הזאת, אני צריך להיות רעב. דיברתם פעם עם מזל תורמים. הם יכולים לספוג אינפורמציות על זה ועל זה ועל זה. הכל מקוטלג. הכל שמור. יש להם את הרעב לזה. לא כל מזל. יש המון אנשים מספר להם כל הדברים. ברגע סיפרתם, שכחו כבר. בכלל למה אתה מספר לי את זה? לא מעניין אותם. לא מעניין אותם. אני נמצא איפה שאני, וטוב לי ככה, ואת ספר לי על מישהו אחר, ועל אנשים אחרים, ועל דברים אחרים, טוב לי ככה, כן, אבל, אתה לא מבין, שאתה עכשיו חקלאי בחווה, ואתה מייצר כך וכך, ותדע לך שעכשיו, בצד השני של כדור הארץ, מישהו עכשיו ימציא זה וזה, ואתה יכול להשתמש בזה. כן, אבל הוא לא מעניין אותי. לכן המתווך. אתה יודע מה? אתה לא צריך להכיר אותו, אני מכיר אותו. ואני חבר שלך, תדאג, מזל טוב עם חברים של כולם. נכון? חברים של כולם. נחמדים לכולם. למה הם אנשי מחירות טובים? כי כולם אוהבים אותם, הם כאלה, הם נחמדים לזה, נחמדים לזה, נחמדים לזה, נחמדים לזה. למה? אין אצלהם יותר מדי... אתה לא יכול להליב אותם יותר מדי. כי הם לא תלויים בך יותר מדי. מתי יש את העניין? מה חשבתי שאתה חבר שלי, שאתה... אלה הם את ה... הם לא... אין את העומס, הם לא רגשי. לא רגשי, אין את העומס הזה. לב, אתה מנסה להמיס עליהם, הם ישר לא שם. הם בורחים. הם בורחים, יפה מאוד. אל תנסה להתקרב יותר מדי, זה מהמסע. זה באמת מהמסע. כלומר, יש המון אנשים שזה כבר אתה חייב להם, וזה, ולא ציצת היומיים. וואו, וואו, מה, התחתנתי איתך? אוקיי. לכן האות ריש, שזה נותן את המהירות ואת הרעב ללא סבא,
לידע, לשינוי, לתנועה, לריצה, להליכה, לכל... אם אין לך רעב ולא אין לך חוסר, אתה לא זז, אתה עומד. צריך להיות רעב כדי... עכשיו, אבל אם נחבר את הרייש ואת הזין ביחד, זה רז. רז זה קודם כל סוד, שנית בגימטריה 207 שזה אור. מתי יש אור? שאתה מחבר את הפלוס ואת המינוס, ויש נגד שמתווך, שלא מרשה להם להרוס אחד את השני, אלא עושה את הקשר בצורה בונה. עכשיו יש לך אור. וזה אותה הדירה בתחתונים, שאותו אור, משהו שמאפשר שהאור יוכל לשכון בתוך הדירה, זה צריך את הכוח הזה של הסינתזה, שהשניים יכולים להיות להפוך לאחד. וזה היופי שבזה. לכן רז זה אור, אבל אם נהפוך את האותיות של רז, זה יהיה זר. מזל תאומים שהם לא רוחניים, המשחק באיזשהו שלב נגמר. מהנחמדות הקצרת טווח, שהיא אינטרסנטית, הופכת להיות דזרות. זה לא אמיתי. זה לא אמיתי. אתה טוב, כן, באת למכור לי משהו וכו', אוקיי, טוב, שלום, ביי. אתה לא... ואז, לכן התיקון של מזל תאומים, זה להיות ממקום של רוחניות, ממקום שבאמת לחבר. באמת לחבר, להאמין שאתה יכול לחבר כדי ליצור איזה משהו שלא היה קודם. לא לעשות את זה באופן שטחי. ועוד דבר. אמרנו שמזל תאומים, יש להם בעיה, הם משתממים ברגע. תראו, לא כל בן אדם צריך להיות מופע בווגאס. אף אחד לא חייב לבדר אותך. אף אחד לא מעניין אותך. ואם משעמם לך, תיצור אתה את המופע. זה הבן אדם, תקבל אותו כמו שהוא, ואל תשעמם. אתה הרי סך הכל כולנו יכולים, מכל מצב, ליצור את הדברים הכי מעניינים. נכון? אז אל תשתעמם מאנשים, כי אם אתה משתעמם זה בגלל שאתה חושב בצורה משעממת. אל תאשים אותם שהם משעממים. זה מה שהם. תנסה עכשיו לראות איך הם מתחברים לך ששלם. ואז הם לא יהיו משעממים. הם תורמים לך בצורה מסוימת לתוך הפאזל. אוקיי? ולכן התאומים צריך להתגבר על החוסר סבלנות, הוא צריך ללמוד להיות באמת חם, באמת להעביר אור, באמת להעביר, באמת שבן אדם השני ירגיש שאתה מחויב שיהיה לו טוב, זה לא קשר, זה לא נישואים קתולים וכן הלאה, באמת אכפת לך ממנו, זה התאומים צריך קצת יותר מאמץ של ליצור את החיבור, שאומנם זה לא חיבור רגשי ברמה של... ברמה של רגשות אשמה והדברים האלה, אבל קצת יותר מאשר כזה מה שנקרא פגע וברח. שכמו שיש עיתונאים שיכולים לדווח על בן אדם שעכשיו עבר תאונת דרכים והוא גוסס על הכביש, במקום לבוא ולעזור לו. מובן? שאתה כל כך מנותק, אבל אתה עומד פה, תעזור לו, תעשה משהו. אוקיי? שזה כאילו, זה לא שייך אליי. כן, זה שייך אליך. אם אתה בתוך התמונה הזאת, זה עבודה שלך ליצור את החיבור. הבן אדם עכשיו לא צריך דיווח, הוא צריך אמבולנס. וחוסם עורקים אולי. ואם לא תבדוק איתו, אתה לא תדע. בינתיים אתה לא יכול לדווח עליו, תדווח אחר כך. אבל תהיה שם בן אדם בשבילו. טוב, אפשר להמשיך עוד רבות, אבל אני חושב שכיסינו את העיקר של מזל תאומים וחודש סיוון, שזה אומר בעצם את אחד הדברים הכי חשובים בכל החיים, את איך אתה יוצר שלום ושלמות מכל ההפכים שנמצאים סביבנו. ואתה מסתכל על כל אחד ומקבל את המקום שלו ורואה שזה מתאים וזה שייך וזה בסדר. והוא לא משעמם, הוא כזה, ועם זה, הכל ביחד יוצר את השלם.
ולכן שיהיה לכולנו חודש טוב ובהצלחה ושנ...